Achterom. En zien we wat de knesset van Eitre, de Katrin. Het is in de wereld, כל הזמן. חדר השני, יחד עם אשתי הרבנית, כולם, אני לא פה כל הזמן. וכל הצוות, הרב דובקין, וכולי, עכשיו אנחנו בבית הכנסת שלנו, מעבירים את הפרשה לזכות משפחת כהן, ואהרון כהן בפרט, שיהיו כולם בריאים ושלמים וחזקים ושמחים, ושיהיה טוב לנו, לי ולאשתי הרבנית, לכל המשפחה ולכל עם ישראל בארץ ובגולה. אנחנו מעבירים את הפרשה עכשיו, פרשת כי תישא את ראש. חז"ל אומרים, אימתי תרום קרן ישראל בכי תישא. כי תישא, אתה מסוגל להרים את הראש של עם ישראל, להרים אותנו שלא נהיה נחיתים, שיהיה לנו ביטחון עצמי, ביטחון בשם, שיהיה לנו כוח, שיהיה לנו מזל. אמן. השם יעזור. היום זה יום אחרון של חודש אדר, שזה עניין של משה רבנו, שמשה רבנו מרים לנו את הראש. איך אנחנו מתקשרים למשה רבנו על ידי התורה? השם יעזור, אמן. שיהיה לנו נשיאות ראש. וכן, ומזל. אמן. וידברת מהם משלימה כי סיסו אז רויש בני סורה אלף כדאיים בנוס נשקוי פנח שלא בן מפקוד לסם בלי בלי אבן נגד מפקוד לסם זה איתן כל עבר לפקיד מחסה שקל שקל חוי שיש מגר שקל מחסה שקל תרים לבני כהן או עבר לפקיד מבן עצמנו מולי איתן תרים לסת נוי הוא שיר לירבה ועדר וים את מחסה שוקל ושאי סיסטרים לסת נוי חב עולם שסייכם ולוקחתו עסקי ספה כפרים מאז מאז שום צד יש לו את סנו את וואל נא יש לו את כל נפנה נא חבר אנף שזייכם ואת עבוד נא משלים אבל סי יש לו כי אנו חוי שיש חמר יש לו שום צד יש בנו מדם דף בנו מדף בנו צד שום מים ברוח חצי יאנו נו מנס נס דם יש לכם בבו יום לא אל מו יאי יש זמן בלי מישהו יש לו מדם שום צד יש לו לב נא ברוח ברוח חצי דם מגלם בלי מישי ואי יש לו הם חוקו יום לא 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 זה מדעבוד נא משלים ואת גר קבר ואת גר חוב סום מויש היי מאוד דרך המיש מיוז וכינו בייס מחסיס רמי שמותם נקנה בייס מחמיש מפסם וקידו חמיש מיוז שקל הקודש בשם זה היסי נוציס ועשי שם נמשך סקודש שורי כך מכך יש מסר כך שם נמשך סקודש יהיה המשכת בייס אל מויד וסרוני הייתי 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 וואי לבס כל כאלה פסקי וסגן המקדש ועושים לי קודש קודש עם כל הנגעי בהם יקדוש ושם המתגונותים שבקדש ועושים לך אני מבנה לשאול את הדבר להם שם המי שעוש קודש, שם המי שעוש קודש, שם המי שעוש קודש יזה לי לדור זכם על צהר ודום לי צריך מונסקין וצהר שכמו יקודש קודש קודש יהיו לכם איש אשר יקה קומה ואשר איתם ממני עזוב ניחס מהם ואם עוד אל מוי שכך הלכו סמים נו תרפי שחי לברל ומתם מלזק ותות יפסיס ועשי כל זורק כמו עשר כך מנתו קדש ושחקת ממנו דייק מסעת ממנו פנאי תבל ומדע שבו יתרשום קדש קדש מתילכם והקצר זה שדעס ומסכים תלצע שלכם קדש תהיה לפור רב נאיש אשר יעשה קומה ולריח ובניחס מהם איי והייתה עברת בני משלים רי קרוסי ושיים צר לבני ומשל ומה תהידו ואמר לה יויסר ריח אלוהים בכוח מבזין עבודה שמחות מנוחו לך שמחשו ואיש תעשו וזו בקש מחושת איבח הרוישס אבן אמר לזה בחרוישס אייס עשו בכל מנוחו ואני הנה נסעתי איתה יויסר לי אבן החסמות ומה תתנו בלי כל חכם לי ונסעתי כוח מוסס כל השסים סירו אשר מועד איזו נאי זו וסקפו איזו שגלו וסקל כלי אוהל ואיזה שיר לכם וסקל כאילו וסקל כאילו וסקל כאילו וסקל כאילו ושיר לכם וסקל כאילו וסקל כאילו וסקל כאילו וסקל כאילו וסקל כאילו וסקל כאילו וסביק דה עשור וסביק דה קודש ושאר נכון וסביק דה בונו לחיים וישם אין המיש וסביק דה וסקל ושם מן הקודש כאילו שעושים וסיר ויעשי היום הרב בני משלים אמר תודה רבה בני ישראל אליי מרח ישב סוהי צי תשמורי כאוי סיבה אינם אלייך ומדע עסקני את זה מקדיש ומשמע זה משהו עושה קודש שלכם חלם וסימוס יקרון לא יצבו מלוכו ונחזו הישמי אי מכיר מהם שי שסיומי ואיו סמל רוב היה משווי ישב שוב זינגלית שאת נקול יצמר בים שעב תנו וסימוס ושם בני ישראל יצא שעבו סתר עושה שעב תנו יצמר וסיימן ואין בני ישראל יצבו ישי שסיומי מסות נעשה שפעים עצור וסיבים שישו וסבים ככה לא יישא לדבר איתה בר סיני שני ליחו יישא אי תסליחו יישא אבן ציבי בסבלים ויהו הוא המקווה ששבש את עצמנו נאוי יקבו אלו מלאם גם בימי אלו אם עשה אלו נהלי משה אלו חלוף נאי זה מוישי אישה שלו נמיית מסיים לדענו מוי אלוי למעלה עם הארם פוק נזמן זור שבו אותן שייך מנך מנצח מביא אלוי אז בוקי כל המסנזמן יעזור שבו זן נביא אלם ויקח מיד ומצאו יספחת וסייע אקלו מסך מיד ימי אלו יחזור אשר ליח מיד מסרוים ויהו
ויהי מחקלות מהם, וחבשים ומחזי על הלכתי, ויגיש שלומים. ויהיש ויגש שלומים, ויגש שלומים, ויגש שלומים. וישבו המלך על מפשוט ויקים אל צחק. ויהם בדר בזמן המשלך, עד שיוסה מחשתה לאשר לה עצמי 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 מהפניים אדמו, שיפטרתם מהחרוי נפחו, ואינו כמנו אולם מחוסרי, לבו, נצרק נשואה אליו, די, ואשר נדברתו להם, ברוך בוח, ותדבר להם, אמזר, קרו בשמיים, חרו בסדוי, זה שאומרתי, אתן נדרך למחו אליהם, ואינו כמנו נוי עלו, אשר בהירה, לעשו סלמי, ואי, ומדיאת משמע נשמע נצא, את ביודי, איך עושים את זה, ואי, מדי, מדי, אמתים, ואיך את מה שאני מהם, ואי, מתאים לתאו לי, מחוס ויש מה יש יש קולן ברעי ויהם אומר שכם נחום במח מביא ויהוי מה אני קודם נסביר ואני קודם נסביר כל הנס ואת שמה יביא כשקו ולא מח מביא ארצה יגלים אחריס ויך רח משקיע שמונית וצליח ושב ושתר צהוב ויך רצה יגלים אשר עושי ויש רואי גבוה יש ואית חנת השדוק ויש עוד מים מהמיה שכזמה יסוד ויהם אומר שלא עמנו וסלחו עמנו זה חבר יש לו חתו גדול ויאמר אני ריך רב דן גל אף פרדה אני אז מזעתו אז שום כיבור ויאמר לי עשה יגלים אשר עושה זה מה יש יש אשר לבנית מצב מידען עם האלוהי ואני מודם מי זו וספור קביצים ואיך חי ואיך בעצה ואיך לזה יא מה יש שום כיפורי כיפורי יאי כיפורי יאי משום צבק מהם יא מה יש שם מחנים ומיל אבנוי וביות שיהיה לכל מלאי לי ואם הם קוראים את מלאי יסו עושים משחר ונראה את זה עם אילו שיבי עם שר שר מחנים לי שסלוחים מי שסלוחים מי שסלוחים לא יהיו ויאס ונראה את כתבר משבי כל מהם באים אני כשלאי ששר פעיש ואם משמילי מילי מילי את המים לדינוי כשבנוי ורחוב לסלח מהם ורחובים לך גם השלם אַט מחות איז מחות גדל באַט ווען דאָ נײַן אַ חאַפ באַט דאָס מיש מאַש דאָ נײַן און קוט זאָמע דאָ חות גדל ביאַס ביאַס נימען זאָט מיט דיס חות מיט מיין ריין און זיך רשע זאָפט ווען מאַט נײַן מיש מיש חות ווען פאַנס זיך באַט לאך נאָך זאָמע נאָך דאָ טעלעפון מאַן קייער ווען לפני גיין פאַק די גיין פאַק די פוקע דע טי יא נײַן חות צו ניק באַט נײַן זאָמע נאָך זאָט זאַגן שו זאַן ווען מאַט נײַן מיש לאך דאָ אין זאַט אַ דוום אַ שלייז נאָך צו זאָמע נאָך שנבאַט און מיר ליז גאַנג נײַן מאַל זאַפט נען משאַט לפני מאַר וגרש תתקנענו יומר ואחי תיבה פריזי אחי ובאים של עזרו שכרו את השפעה לבקים ובכם כאבאתו בן החלפו את זה בדורך ואיש מה המסעתו ברור הזה ויסבו לבין שבו לשבתי שדים ולא כמעט מהם אלו מה ישבו ובני סולת מעם שרב רגע איך אתה בער לבקים וחבר של נסיך ואתה יודעת איך מה ילך בית ומה יסלו ויש נעשת נעי סולת את המאה אחורה ומה שיקרסו יבנות ואין מחיסם אחר כמו נמח נקורי ואין מועד ואי כאן בקשת נהיה את זה ואין מדי אחר שמחיסם אחר כמו ואי כבואי מוי שאיר יאיר תמיד אומן בו מפס חול ודיבו משהו חלם שם דו נאי מפס חול וקום קורם משאף וקום קורם משאף ואיש פס חול ודיבו את ממש פונים ולפונים לעשות עברי של רעי ושאו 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 ולמחנו משאו שיש יבנים נערי ומילאים משפטי חול אם אי שלת נראה יעתו אמר לי יאללה שום הזה באתו לא ידעת אני תעצנים לאופה איסה שתי שלחים ואתו אמרתי לתיכו ושאני נמצוץ חיים בעיני ואתם נמוסו שחיים בעיניכו, תרתנים לעצמו את העין, ועזרו חיירו, ואיגו אחר מנה נמצחיים בעיניכו, אלא היא גם פגוי, זה ואימא פונה אליך, ואני חושב, ואימא ראי אליהם, אימא הם בני חוי, כמו אבל אין, וזה גם יבודה, את הכנתו שחיים בעיניך, אני באמכו, אבל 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 תחום, אני בנפי, אני באמכו, כל מה שבנאי עודם, כי הם עדנו, ויש גם תדור, שאף שדיברתו, יעשי כמצו שחיים, ואני ואידה אחר, ושיים, ואיי, מה תרתי ממרת מהרעים, ועשו ידיכו, ואיי, אוי, מרני אב, ותיד אבנה וכל זה שם, אבנה וכל זה שם, וכן נעשי סשורכם, ונכם פסח שרה לכם, ואיי, אוי, מר, ועשי יחד יר ספון הכלי רעני, ואתם חוי בי אמרת, נגיד להם מקומית, אם נשאר כל הצירו, יתבבר כל זה, תסמתי חוני כססיר, וסגוי שיחה פלילי חדר בי, ועשו יש עסקה פלילי, וריס יסחו לרפון אלה, אוי, ואם אתם נעמד שבשור, לכו שני גיר חסבו למקור ראשונים, לכו סבתי על הליכוי, שסבורים אשר על הליך איזו רישיינים, אשר שיברתו ליין, מוכן הרבה קווי לסבורי כל הר סיני, וניצבתו לי שם על רשו בשבי הרימו, וגם מי שלי אבו חלו, גם עושה נבבו כלי אל מי דורי, היפסוהים, שניים יש לסבו אותי, פורי שואלי, אם יש משהו בבית מיד, ולעשה נקש לסבור נאי זה, ויקבל את נאי לרצום לגעת אבנה מונה, מסע ויצא עצמם שם, ויגב שם עד נבי עבר, עד נגל פונו, ויקו, עד נוי, עד נוי, עד נוי, עד נוי, עד נוי, ואי כאיתה ואינו מסרפו דבר בנאי ונותר תגיד מלכו של איש מדר בהם ואי מה אמו יש ויגד ארץ ואי שלוח ואי אוהינו אם נמצו שחיים בעיני פרט נגיע לכם מרדמי וכוון כאן שרפי וסולף סולף ונאי נחלת זיין נחלתו ניבה יוי מרינה אינו איפי כפריס נגיד כמה פרסת נקוץ השנולה של עניב ריחול וסחול גם הוא חבור והוא חלום אשר תקיר בוי אשמה עשה אדנק נרוויה שעני אוי שמוח
Ai, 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 ai,
לשמחה ועונג וכל הישועות.